שבת שלום מבורך, בשורות טובות, ישועות ונחמות, פרשת תחרימות קדושים. יהיה בעזרת השם קץ לכל המתים של עם ישראל, לא ימותו לו חיילים, ובעזרת השם יהיה ניצחון מוחלט בעזה נגד כל המחבלים, ויחזרו כל החטופים לביתם, ויחזור השלום ובא לציון גואל. נראה בעזרת השם, אנחנו בפסח עד שבועות קוראים בפרקי אבות. עכשיו בפרשה יהיה כתוב לא תקלל חרש ולפני עיוור לא תיתן מכשול ויראת מאלוהיך אני אדוני. אז עכשיו קוראים בזה בפרקי אבות. עקביה בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים: דע מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה תיתן דין בחשבון. דע מאין באת זה הכוח של המחשבה. המחשבה עצמה גם אתה צריך לשלוט עליה. יוסף הצדיק אומרים עליו בן פורת יוסף בן פורת עלי עין. מה יש מעל העיניים? מחשבה. יוסף יכל לשלוט גם על המחשבה. אז אומר לנו התנא הקדוש, דע מאין באת. מאין באת זה כוח המחשבה. ההורים שלך חשבו במסתרים שהם עשו אותך, חשבו עליך. ואתה יצאת. מאיפה באת? מטיפה סרוחה. לאן אתה הולך? זה כוח של הדיבור. הדיבור הולך. אתה דיברת כאן, הלך הדיבור למקום אחר. אז אומר בפרשה לא תקלל חרש, אפילו הוא חרש, הוא לא שומע אותך. אתה מוציא את הדיבור של הכללה מהפה, הוא לא שומע. אז מה הבעיה? למי זה מזיק? זה מזיק לך. מי שמקלל זה מזיק לו, לא לזה שמקללים עליו. כי הנה אומרת לך התורה גם לא תקלל חרש, מה, הוא לא שומע גם ככה, מה יועיל? לך זה מזיק. שאתה מתנהג בצורה כזאת של כללה, אתה מזיק לעצמך. אומר הבעל שם טוב, לפני זה היה סיפור של איזה אחד בעל שדה, היה לו שדה יפה יפה מאוד, כל מיני פירות יפים מעולים, אמר אני אשים שומרים. שם שומר, אחד בלי רגליים, ואחד שהוא עיוור, שם אותם בשדה שישמרו. והנה הוא מסתכל במצלמות, הוא רואה שנעלמו לו הפירות היפים, מסתכל, הוא רואה שזה שהעיוור מרכיב את הנכה בלי הרגליים, והם הולכים וקוטפים מהפירות. בא אליהם, הוא אומר להם, תגידו להם, מי נגע פה בפירות ובפרדס? הוא אומר, אנחנו לא יודעים. אתם לא יודעים. תעלה אותו על הראש. הנה, אתם כן יכולים ללכת, כן לראות את הדברים. ככה זה לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מרכיב את הגוף עם הנשמה ביחד, וכל העבירות. שואל הבעל שם טוב, אז איך כל יום אתה נותן דין בחשבון? מה זה דין בחשבון? חשבון בסוף הארוחה, עושים לך חשבון. דין זה על כל מה שאכלת, כן? אז עכשיו, איך אחרי 120, הוא אומר, כל יום, הבן אדם נותן את הדין בחשבון על מה שהוא עשה באותו יום. אומר הבעל שם טוב לקדוש ברוך הוא, הדין שלך לא יכול להיות דין אמת. למה? אתה צריך לדון גם את הנשמה ביחד עם הגוף, תעלה אותם כל לילה למעלה, לדון אותם ותחזור חזרה. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אני מביא לו מקרה, ולפי המקרה הזה הוא פוסק. אומר לו כמו מה? אומר לו כמו נתן הנביא ודוד המלך עם המעשה שהיה. אמר לו נתן הנביא לדוד המלך, אומר לו תגיד לי, יש איזה אחד עשיר, יש לו מלא כבשים, עדרים והרבה עושר גדול. יום אחד הגיעו לו אורחים, במקום ללכת לתת לאורחים שלו מהעדרים שלו, הסתכל ראה על השכן שלו שיש לו איזה כבשה קטנה, הלך והביא אותה, שכח אותה להביא לאורחים שלו. אומר לו נתן הנביא לדוד המלך, מה אתה אומר עליו? אמר לו בן מוות הוא. דוד המלך באותו רגע גזרו עליו גזר דין מוות, הוא לא היה צריך למות. אלא מה? הכל הולך אחרי הפה של הבן אדם. איך שהוא חותם, ככה יקרה. אז בגלל זה צריך כל הזמן להרגיל את עצמך בתקופה הזאת, לא לקלל, לא לדבר דברים שיכולים להביא אותך למצב שאתה תגיע למידות לא טובות, שהם אחרי זה, שזה כעס וכל הדברים שבאים אחרי זה. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, ושבת שלום ובורך, בשורות טובות לכל עם ישראל, אמן כן יהי רצון.